לנו כביכול. נכון, רק את הכל הדבר, זה הסדר העניין. נו, עכשיו גילית שגם אמרה לך, נו, אוקיי. לא, אבל הרצון, מה שקורה עם הרצון, שהרגע של המילוי שלו הוא רגע קטן של באמת מה שחושב. הוא אף פעם לא מילוי שלם, הוא אף פעם גם לא מילוי שלם. אתה לא, אתה אף פעם לא ממלא אותו לגמרי. אתה תמיד ממלא אותו 1%, 2%, 3%. כל פעם גם איך שאתה ממלא כבר זה מבדל, זה ילד בגלל, הוא אינסופי. אבל אתה אף פעם לא ממלא אותו לגמרי, לא בבת אחת מילאת את כולו. תהליך. נגיד שאתה אוכל, ממילאת את הרצון להיות צווה, אבל עדיין תוך כדי שאתה ממלא את הרצון לצווה, עדיין יש לך עוד רצונות. זה לא שעשית משהו שמילא את כל הרצונות, ואז הוא חוזר מחדש. נכון. ואז בעצם זה אומר שטוב... ולכן אתה תמיד מרגיש חסר, כי תמיד יש משהו שעוד לא מילאת ברצון. נכון. ואז אם אני איכשהו או ממלא את הרצון בשלמות, או גורם לזה שלא יהיה רצון, אז זה, אם כאילו באנלוגיה הזאת של הטוב ורע, אז יהיה סוג של טוב. כי הרצון גורם לזה שאני כל הזמן מרגיש פה. אבל איפה פה האבסורד, שאתה מתאמץ למלא את הרצון, תמשיך את העניין? אני מתאמץ למלא את הרצון, למרות שאני לא בטוח ש... כאילו שבסופו של דבר... למה אתה לא בטוח? אתה בטוח. לא, אני בטוח, זאת אומרת... אתה יודע מראש שגם אחרי שאתה מלא אותו, הוא ייעלם לך. נכון. אלא אם כן, אני אמצא דרך למלא אותו בשלמות, או לגרום לזה ש... או דרך שלישית? שהוא לא יהיה. או להבין מה. או עוד דרך, נו, מה עוד דרך? איזה עוד דרך יש? להסתדר עם הרצון? לא, לא, לא. למה נצחי? לא, לא, למה נצחי? להבין את השורש שלו. לא, לא, זה איך. אבל יש עוד דרך. שהוא יישאר כל הזמן, הרצון. שנייה, אנחנו תכף נסביר לך. חכי. תעשה טובה, תסביר לך עכשיו. היא לא, את לא הבנת מה דיברנו. מה שלא הבנתי? אני אומר לך, לא הבנת. להסביר? אנחנו מנסים לבדוק איך הוא נפטר מכך שיש לו רצון, איך הוא מתפטר מהרצון. אז מה קשור שיהיה נצחי? אנחנו לא רוצים שיהיה לו רצון. הוא אומר, אני לא רוצה שיהיה לי רצון, הרצון גרם להרגיש רע. יש לו רצון, הוא רוצה מילוי. אז אם הוא ישיג מילוי נצחי. להשיג מילוי נצחי. כן, ברור. אתה אומר שיהיה נצחי. לא. אוקיי, אז חזרתי מילוי נצחי. אז חזרתי בטעות. אוקיי, יפה, טעיתי. 2-0 לך. עכשיו תתקדם. אז יש אבל עוד אופציה. או להשיג מילוי נצחי, נגיד, או להיפטר ממנו בכלל, או עוד אופציה. או להיות באיזשהו מקום. איזו אופציה שלי לצורך העניין? להיות באיזשהו מקום מעליו שלא יהיה אכפת לי שהוא קיים. או עוד אופציה? יש עוד אופציה? אתה אומר שאני מעליו שלא... מה שאני רוצה לא רוצה זאת. לא, זה נקרא להיות מעליו. נכון. יש עוד אופציה? לרצות אותו. זהו, רציתי להגיד, לא תמיד לו. אם תמצא דרך לחוות שהרצון, דהיינו תחושת החסר, אתה רוצה אותה, אז אתה לא צריך להיפטר מהרצון, אתה לא צריך למצוא לו רצון, אתה לא צריך כלום. אם אתה רוצה את תחושת חסר, אז אתה בכלל חסר. אם... לרצות את הרצון? לא, זה לא פטנט. נראה אותך שמר, מתנגיד שעכשיו את רעבה. כן. רע לך לא בגלל שאת רעבה, אלא בגלל שאת לא רוצה להיות רעבה. את מבינה את זה? כן. יפה, זאת אומרת, אם את רעבה ורע לך, זה בגלל שיש לך רצון להיות, לא להיות רעבה, נכון? רק מי שגורם לך רע, זה שאת לא רוצה להיות רעבה, נכון? עכשיו, נראה אותך גורמת לעצמך לרצות לעשות לעצמך רע. רגיוני. מה, אני ארצה את זה שיהיה לי חסר? מה ההיגיון? נכון? אבל אם היית יודע מי אתה באמת, כשהיית אומר אני, אתה יודע מה הכוונה, היית מבין שזה אתה הראשון שהוא רוצה את זה שיהיה לך חסר. אתה מבין שאתה זה שרוצה שיהיה לך חיסרון. אז ללכת בעולם עם חיסרון? רגע, שנייה. להתנהל בעולם עם חיסרון? בעצם לא. להתנהל עם חיסרון זה... סבל. זה סבל אם את לא רוצה אותו. תתרכזי. הסבל נובע מכך שאת חובה, שאת עבד, של מישהו לא רצון, וכל מה מזיזים אותם מהרצון. הרצון אומר, קומי את כמה, שבי, שבי, עבד. אוקיי. אבל אם היית יודעת מי את באמת, שהיית אומרת אני, את יודעת למה את מתכוונת, אז היית אומרת אני רוצה, היית מבינה, היית מתכוונת, אני אלוהים הראשון של הכל מושלם אצלו, הוא בחירה חופשית מלאה, רוצה שאני המצומצמת תהיה קיימת, ושיהיה לי רצון, שזה יהיה טוב וזה רע. עדיין, אבל יש לי לא רצון אחד, יש לי הרבה רצונות. זה לא משנה. השאלה היא איך את חובה את החיסרון. האם את חובה שהוא בחירה שלך או לא? האם את בוחרת אותו מלכתחילה או לא? ואם היית, אם תביני מי את, שתגידי אני תביני מה הכוונה,
התחביש, את בוחרת אם להיות קיימת או לא, את בוחרת אם יש לך רצון או לא, ואת בוחרת אם יהיה פה עצם או מה שאת רוצה, את בוחרת. ואז הגעתי לשלמות? ואז אין לך שאלות. ואז טוב לך תמיד, זה הכל. מספק אותך? לא, כי אני חווה... הכל יהיה כרצונך תמיד. כי אני, מתוך החוויה שלי, נכון שעוד לא הגעתי ל... אולי בגלל זה... לא הגעתי למה שאתה אומר. לא אולי בגלל זה. אבל החוויות שלי הם... אין חיבור בין מה שאני מרגישה לידיעה. זה לא רק את, זה כולם. זה ברור, שזה אנחנו פה כדי להבין יותר עד שזה יתפס במוח. תסביר לי את רגע מה הסבר לו קודם. מה הסבר לו עכשיו? מה הבנת? בקשר עם הרצון? כן, מה הבנת? לגבי הרצון. חלקית, משהו. סתם משהו. הכל פרח. אוקיי, איך קוראים לך? את יודעת. הנה, לא ברח. הנה, איפה אנחנו נמצאים? כדור הארץ. הנה, איך את חוזרת לאט לאט התודעה העצמית. מה אמרנו? בן אדם שהוא רעב. למה רע לו? אני אעשה לך את זה. למה הוא רע לו? יש לו רצון לאכול. יפה. עכשיו, האם הוא בוחר שיהיה לו רצון לאכול בעיקרון? צוות שלו. אף אחד לא בוחר. מה, אני אבחר לגרום לעצמי לרצות להרגיש רע? כאילו, לא יגיד לי, נכון? יפה. אבל, אם בן אדם, תמשיכי, אם בן אדם... אם בן אדם חווה רצון, זאת אומרת, רע לו בגלל הרצון, לא בגלל שהוא רעב. זה נכון, זה הסבר לו פעם. אוקיי. אבל אם בן אדם יבין מי הוא, אז הוא יחווה שהוא הראשון, ואז הוא יחווה... אבל יחפת לו מהרצון. לא שלא יחפת לו. הוא יקבל את הרצון. לא, לא, לא. זה לא שלא יחפת לו, זה לא שהוא יקבל, זה שהוא ירצה את זה. ירצה את זה. זה שונה מכוונה. הוא לא יקבל את הרצון שלו? לא, מה פתאום? הוא רוצה, הוא בוחר, הוא בוחר... לא, לא רצון שלו יחד, זה הרצון שלו. זה לא יקבל. לא, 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 אני לא רוצה את זה כי אלוהים רוצה את זה. מה פתאום? מה אכפת לי מאלוהים? אלוהים הוא מניאק, הוא דופק אותי, לא רוצה מה שהוא רוצה. אז הוא רוצה את זה? כי אני רוצה את זה, לא כי הוא רוצה את זה. אני האחד שרוצה שאליעד יהיה קיים, ושיחשוב שקוראים לו אליעד, ושירצה ככה או אחרת. יש כאן עובדים שאתה אומר. אה? רגע, תסביר לי, אתה תבנת? לא, אני מבין מה שהוא אומר, ואני אומר, וואה, אני אמרתי לך. רגע, תן לי להסביר. שאני רוצה את כל מה שקורה, גם את הטוב, גם את הרע. וגם את זה שיהיה לך רצון. וגם. את רוצה להיות קיימת, אם נגיד מישהו צועק עלייך, ויש לך בעיה, אז רגע, קודם כל זה את רוצה שהוא יצעק עלייך, אבל זה גם את רוצה שיהיה לך רצון שהוא לא יצעק עלייך. וגם אם ממש רע לך מזה שצועקים עלייך, זה אני האמיתי שלך רוצה שיהיה לך ממש רע מזה שצועקים עלייך. סבירי. סימי, יש לי בעיה. כל בעיה. אז אני רוצה את הבעיה, ואני גם לא רוצה את הבעיה. לא, אני גם רוצה את מה שקורה בחוץ. נגיד שעכשיו קודם לך גב, דוגמה, אוקיי? גם אני רוצה את הכאב. וגם אני רוצה את ההתנגדות לכאב. את זה שאני ארצה, שנכון, נכון. ואם היית מבינה את זה באמת, וחובה את זה, הסתדרת. אז מה אני רוצה בעצם? בעצם, מה אני רוצה? וזה בעצם. עדיין חוויה קטנה. תמיד תזכרו את זה. כי מעל זה יש את האחדות. באחדות אין לך שום נפרדות. אני, לא אני רוצה, אין את כל הדברים האלה. אבל זה גם רגיש לסבבה. זאת אומרת, זה רק... אבל גם זה חלק מהדרך? מה? זה חלק מהדרך למקום היותר גבוה שאתה מדבר עליו? זה חלק מהדרך? כן. זה ה... יש כמה דרגות. זה ה... כאילו, אחרי שאת מגיעה לראשון, שהכל אחד, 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 מוחלט, אז אחר כך שאת חוזרת לפה, זה מה שאת חובה. כאילו, זה התוצאה. גם זה תוצאה. זה תוצאה של הבנה. אם תביני שזה אחד, מוחלט, סגור בכל הצדדים, תביני את זה, תחווי את זה, אז אחר כך שתחזרי לעצמך, כאילו שתהיי בעולם של זה אני, זה לא אני, אז תדעי כן, אבל זה אני רוצה את זה. זאת אומרת, מה שמונע ממני להגיע למקום הזה כרגע... רק חוסר הבנה. חוסר הבנה של הרצון הזה. לא של הרצון. שכשאת אומרת אני, את לא יודעת למה את מתכוונת. זה מה שמונה, אני הולך לחפות את זה. זה הכל. המילה אני. זאת אומרת, אני, מי אני באמת? מי אומר אני? עד שתצליחי לראות, להסתכל פנימה, זה כמו דמות שקופה, שאת מסתכלת פנימה לתוכך, ואת רואה את הראשון. אז את אומרת אני, את מתכוונת, אני הראשון. אבל לכאורה זה לא פותח את ה...
אני למדתי שזה פתר. חכה, קודם כל תאמין לי שזה טוב. כן, אבל עדיין, למה אני בתור ראשון רוצה? תקשיב, שאלות הן רק שאלה לך, בעיקרון. אם טוב לך, אתה לא שואל שאלות. אם זה כרצונך, לא אכפת לך למה אתה רוצה. אתה רוצה, מה אכפת לך, זה כרצונך. אתה חושב על זה? תענה לו. אתה חווה שהוא רוצה, אבל הוא לא באמת רוצה. לא, חכה, שנייה, זה משהו אחר. תראה, יש שני דברים. השלמות... שהרגשתי, תחות. תראה, השלמות... השלמות המוגדרת זה שאתה לא יודע שאתה קיים. כי אם אתה יודע שאתה קיים, יש אני, יש לא אני, אז אתה לא בשלמות, בסדר? שזה הרמה שנקרא רצון. שאתה ברצון, אתה בחוויה שאין אני. אין אני, אין כלום. בסדר? אין לך תודעה, אין שום דבר. אבל יש דבר שנקרא ושוב. כשאתה חוזר לכאן, אתה כאילו יודע עכשיו שאתה קיים, ואתה גם יודע שהכל אחד, ואז החוויה הזאת מצטיירת אצלך אחרת, אבל אתה תמיד נמצא ברצון ושוב כזה. ושניהם בתכלס סוגים של שלמות. כי זה כאילו שלמות שאתה לא יודע שאתה קיים, וזה שלמות שאתה יודע שאתה קיים. אתה כאילו, זה לא אותו שלמות, תמיד לכל אחד יש את היתרון והחיסרון שלו. תמיד פה אין שום חיסרון, כאן לא קיים. אני קיים באחדות, אבל פה אני יודע שאני, פה אני יודע שאני המלך. זה דבר גדול, נענה גדולה. לכן רבי נחמן אמר שהגיהנום וגן עדן נמצאים בתוך האדם, בלב. אם אתה יודע, אם אתה חווה שהכל כרצונך, אז אתה בגן עדן, אם לא, אתה בגיהנום. ואז מה שאני רואה מחוץ לי זה בעצם הכל טוב. הכל כרצונך, לא טוב, כרצונך, מושלם. את רוצה את זה. מי שאת באמת רוצה את זה, שאת, אם היית שקופה, נגיד שעכשיו את אומרת המילה אני, מי אומר אני? את, הגוף הזה, נכון? אבל אם היית שקופה, והיינו שומעים אני, מי אמר אני? המציאות. תחשבי שעכשיו אני מדבר, אוקיי? עכשיו תחשבי שבמוח שלך עכשיו היו מוחקים אותי, אין לי יד, יש פה הכל שקוף. תחשבי שאני בצבע שקוף. והיא שמעת מישהו מדבר, מה היית אומרת? זה אלוהים מדבר, מי מדבר, איפה זה? החדר מדבר, המקום מדבר, נכון? המציאות מדברת, נכון? יפה, אז אם תהיה שקופה, אז מי שידבר זה יהיה המציאות. אפשר להגיד משהו? ברור שאפשר. אבל במציאות? רגע, שנייה, אני רוצה להגיד משהו. לדוגמה לשרפות. שרפה שאת מסתכלת עליה, לדוגמה שאת מסתכלת עליה, והיא עושה לך מרה, נרגו אנשים בזה. אבל אם היית חושבת שהשרפה זה רק חלום, זה לא באמת דבר אמיתי, היית מרגישה את אותו דבר? כן. כן, השאלה היא מי אתה מזדהה בחלום. אני לא חושב אם זה חלום או לא, אבל אתה עדיין בועטים בך, גם בחלום אתה סובל. לא, אתה לא, אתה לא בטוח. השאלה היא מי אתה מזדהה בחלום. אם אתה רואה את זה כסרט, אתה מתכוון. כשאתה אומר לה, אם את רואה את זה כחלום, האם את חווה את זה לא דבר, אבל זה לא פה אתה בחלום. אם את רואה את זה כחלום ואת מחוץ לחלום... מחוץ לחלום, זה נכון. זה בסדר, אז תסביר. סליחה, אז לא הסברתי לעצמי טוב. אם דוגמה השריפה בכרמל הייתה לך ושם עוד יור ואנשים מתורים, אם היית רואה את זה כאילו זה סרט... תראה, אתה אומר מזה, תגיד לך חותכים אותך. חותכים אותך, כן? כועס לך, זה צעקות לזה. עכשיו אני אהיה... את רק בעצם מקלידה שזה בעצם רק חלום, את באיזה מקום חולמת את זה. האם את תרגישי לו דרך הבעיה? את יודעת שזה חלום. באמת יודעת שזה חלום, לא כאילו חלום. באמת יודעת שזה חלום. כמו שאת רואה אומר קיר, כן. עד זה חלום. האם את באמת תחווי את אותו כאב, כמו שאתה יודעת, תוכלים אותה אותו? תחשבי סתם, תדמייני, כן. בדמיון אני יכולה להגיד לא, אני יכולה להגיד נתבוע. למה לא? בעיקרון המודעות של החלום היא מנטרלת את החוויה של הפגיעה. כי כשאת מודעת לזה שזה חלום, איך הניתוק? תקשיבי, תקשיבי, תעצמי את העיניים ותדמי לי שחותכים לך את הרגל, את לא מרגישה כמעט את הכאב, נכון? כדעת, אני פה, וזה שם, נכון? זה בתוכי, נכון? יפה, השאלה היא איפה, אבל אני נמצאת גם שם, גם חותכים לך את הרגל, השאלה היא, איפה את נמצאת יותר? את נמצאת יותר פה או נמצאת יותר שם? עכשיו, מישהו שהוא כל כולו פה, אז הוא סובל מאוד פה. נכון. ומי שכל כולו שם. אז הוא לא נהנה ולא סובל כאן. אבל מישהו שהוא גם פה והוא גם שם, אז הוא משחק ככה, פעם פה, פעם שם. אוקיי, אבל אם חותכים לו באותו רגע את הרגליים... השאלה היא מה הוא חווה. איפה הוא נמצא? הוא רוצה להימצא שם. תראה, אני אסביר לך משהו. הוא רוצה להימצא שם, אבל לא נמצא שם. מה אם הוא להיות שם? שנייה, ההבנה. תקשיבי משהו, זה כמו שיש... ההבנה זה לתרגל? כן.
כן, תקשיבי, תקשיבי, יש כמו דלת סתרים, שאם פותחת אותה, יכולה לעבור לשם, להיות אלוהים. בסדר, דלת סתרים, פותחים, עוברים להיות אלוהים. עכשיו, מה קורה? הדלת הזאת, את לא רואה אותה, איפה אני מצליח. תגיד, עכשיו חותכים לך את הרגל, ואת אומרת, אם רק הייתי מצליחה לחוות את זה כמו אלוהים, אז מצבי היה טוב. אפילו הייתי שמחה מזה, אני רוצה את זה. אבל את אומרת, אבל איך אני, איפה הכפתור שכשאני לוחצת עליו, אני הופכת להיות אלוהים? עכשיו, אני אגיד לך איפה הכפתור, בכל מקום יש כפתור, כל תחפשי, תלחצי, הכל זה מעביר אותך להיות אלוהים. אבל את לא יודעת להשתמש בזה. עכשיו, מה קורה? נגיד, אין דוגמה, אם נגיד קורה לי משהו רע, יש אינסטינקטיבית כבר, המוח שלך רגיל לעבוד בצורה מסוימת, הוא חושב בצורה מסוימת, ואתה פשוט יוצא החוצה ואתה חווה את זה בצורה חדשה. חווה את זה כצופה אותו משהו? לא כצופה, כי רוצה את זה, לא בטוח כצופה. זה הסבר טוב של לעצום את העיניים, לחשוב שעושים לי עכשיו משהו נורא, ואני בוחרת עכשיו לחשוב שעושים לי משהו נורא, ואני לא חווה את הכאב בעצם. תחווה אותו. יש תודעה רשמית. שכל אתה לא מת, יש תודעה בשביל מה זה קשור למת או לא מת? אז היא לא קשור מת. אם את קיימת, את סובלת, לא קשור מת או לא. תחזי טוב טוב. אם בן אדם קיים, אין הקרמות, עזדו עליך, תקשיבי טוב. בן אדם קיים, אם הוא רוצה, הוא סובל. לא משנה, עם גוף, בלי גוף, עם גוף כזה, עם גוף. מסכימה איתך. לא רוצה להביא את זה, אין רמות. אתה קיים, אתה רוצה, אתה סובל. זהו, לא משנה איך צובבי את זה. השאלה היא... אתה בגן עדן, אתה סובל בגן עדן. אתה בגיהנום, אתה סובל בגיהנום. שניהם סובלים אותו דבר, כי הם רוצים. הרצון הוא העונש. כמה שאתה רוצה יותר, אתה סובל יותר. אחד נגיד רוצה... אתה אומר תרצה את הרצון. אחד נגיד לסבול. לא, לא תרצה. לא, אני אמרתי, תביני... שאני זאת שרוצה את הרצון. אם תביני, תחווי את זה. ואז אני... אז אתה אומר, אז אני עוד יותר בסבל. למה? כי אתה אומר כל... אבל אין לי דבר בסבל, את רוצה את הסבל. אבל את כבר רוצה את הסבל. אם היית חובה שאת אלוהים, אז אין מה הבעיה בסבל? מה רע בסבל? מה רע בסבל? ברור, אף אחד לא רוצה את זה, אבל אלוהים רוצה את זה. שמישהו סובל, מי נהנה? אלוהים. שמישהו סובל, מי נהנה? אלוהים, הוא תמיד נהנה, כל כרצונו. זה לא אנושי לרצות לסבול. זה לא אנושי. נכון. אז אני חושב שזה מאוד אנושי. אתה צריך לצאת מהאנוש. אני חושב שזה מאוד אנושי לרצות לסבול. מי שלא רוצה לסבול הוא בהמה. מי חושב שזה אנושי וזה בן אדם? בן אדם שחושב שהוא בהמה, אז הוא סובל. בן אדם שהוא אנושי, שהוא מבין, אני בכלל לא יודע, אז הוא לא סובל. להפוך. רבי נחמן אומר, מי שאין לו דעת, הוא חיה בדמות אדם. כמו שיש בחיה, יש אותך, אבל בצורה של בן אדם. אין הבדל נוסף. מתי אני הופכת לבן אדם? כשאת, אנחנו נדבר על זה, מתי את הופכת להיות אדם שיושב על הכיסא, מתי את לבן אדם, כשאת מבינה מי את. אם את כל כך הרבה שנים חיה, ואת אומרת את המילה אני, ואת לא יודעת למה את מתכוונת, איך את בכלל בן אדם? אז אפילו מי את לא יודעת? איך אגדת, אני בן אדם? איזה בן אדם? אתה יודעת מי את? אני חוקרת. איזה הישגים יש לך בחיים? אבל איזה הישגים יכולים להיות לבן אדם אם הוא לא יודע מי הוא? לא, כל הסדר. אם אתה אפילו לא יודע מי אתה, שאתה אומר אני, אתה לא מבין מה הכוונה, מה יש להתקדם הלאה בכלל? אגב, הדימוי לחיה, אני לא... למה את מחייכת? תסביר לי. שאני יודע כבר מי אני. אם תתמקדי בזה, תביני. אם תגידי, אני עכשיו חייבת להבין מי אני, תביני בסוף. אם אתה אומר, טוב, מה זה משנה מי אני? בוא נלך לעבוד. אז תעמדי. אוי, מתמקדת שרק לסוף. לא, בסדר. אני אגיד לך משהו. היום, את יודעת יותר טוב מפעם מי את לא. נכון? אז עדיין לא יודעת מי את. אבל את יודעת יותר טוב מי את לא. אני מתקדם לכיוון הזה. אז זה אומר שאת מתקדמת. מה הבנת? תסבירי. שעכשיו אני יודעת יותר מי אני לא. ואז מה זה נותן? שבסוף, מה יש? בסוף. אבל ככה מתקדמים, מתחילים להגיד זה לא זה, זה לא זה, זה לא זה. אגב, לגבי החיה, אני לא כל כך מסכים לזה, כי זה יותר דימוי. כי החיה עצמה יכול להיות שהיא הרבה יותר מחוברת לעני שלה מאשר... לא, בדימוי שלך לחיה, בכל זאת לך, אנחנו יודעים מהחיה. כמובן, הדימוי שלך כחיה שהיא כאילו נחותה, אתה גם אתה ומה אתה. תקשיב, יש לי שאלה. כן, רבי נחמן אומר, מי ששובר תאוות אכילה, אז הוא הופך להיות בן אדם. הוא אומר, אז הוא הופך להיות אדם העליון, מה שנקרא אדם קדמון, רק אז. שהוא שובר תאוות, שאין לו תאוות. למי ששובר תאוות, נקרא... שובר את כל התאוות. עכשיו, מה זה נקרא שובר את תאוות אכילה? כן. כוונה, ואני אסביר לכם מה הכוונה. כוונה היא שאין לו תאווה לאוכל. אבל מה זאת אומרת אין לו תאווה לאוכל?
יש מלא אנשים שאין להם תאווה לאוכל. נכון. אבל כל האנשים בעולם שאין להם תאווה לאוכל, גם אלה שאין להם תאווה לאוכל, אם תביא להם אוכל טעים, הם יוכלו, הם ייהנו ממנו. יש מלא רבנים שחושבים, אני אין לי תאווה, אני אין לי תאווה, אני לא מעניין אותי כלום. אבל אם הוא כבר יאכל, הוא לא יכול לא ליהנות מזה. ואם הוא מסוגל לא ליהנות מזה? חכי. חכי, אנחנו עוברים שלב שלב. נכון? אין בן אדם אחד בעולם שתביא לו משהו גשמי שהוא לא ייהנה ממנו. הוא יכול להגיד, אני לא מחפש את זה, אבל אם כבר יש לו את זה, הוא נהנה מזה. הוא תמיד, הוא נהנה מהדבר. גם הרבנים האלה שכאילו אומר, אני צם, ואני רחוק, ואני תאוות, ואני זה ואני זה. אבל אם עכשיו נגיד תביא לו מישהי, נגיד הרבנים האלה שכאילו הם אין להם שום קשר לבחורות, וזה. אבל אם עכשיו תביא לו מישהי, אז הוא ישר ייהנה מזה. אז זאת אומרת שבתוכך יש טענה אחרת, אם בתוכך לא אתה תאווה, אז איך זה יכול להיות שאתה פתאום נהנה? זאת אומרת שאתה חשבת שאתה רחוק מהתאווה, אבל אתה מחובר לתאווה מאוד. לכן גם הרבנים, הם יותר שומרים על העיניים שלהם, למה? ככל שאתה יותר צדיק, רק תקלו לי את התרמית, אתה יותר שומר על הלב שלך. כי אתה יותר רשע בעצם. כאילו יותר צדיק, איזה יותר צדיק? הוא כל כך רשע, שאם הוא רק יושב ליד הבחורה באוטובוס, הוא... הוא זה, אז הוא לא, אז תעשה אזור גברים, אזור נשים. אפילו את המדרכה, הצדיקים הם כל כך רשעים, הם כל כך סוטים, שאפילו את המדרכה הם מפרידים אחד מהשני. לא, אפילו שמדרכה לא תעבור אחד עד השני. שהרבה חושבים שזה צדיקות, זה לא צדיקות, זה מראה עם כמה אתה מושחת. זה הסימן לבן אדם שהוא מושחת, שכאילו אומר, אני לא יכול להתקרב לזה. נו, מה אתה אומר? אז מה אתה מציע לו כדי באמת... קודם כל שיקיר בבעייתו. אה, זה ברור. אנחנו תמיד מדברים על הבנה. קודם כל, דע את מצבך. אבל מה רב ליהנות? אני אמרתי שיש רב ליהנות? אני אסביר לך, נכון, נכון, שאלה נכונה, נכון, נכון. אני אגיד לך מה רב ליהנות, כי אנחנו צריכים להגיד מה רב ליהנות. אין רב ליהנות, יש רב בלסבול. אנחנו מסכימים? ליהנות זה טוב, לסבול זה רע, נכון? אבל ליהנות ממשהו, יותר ממשהו אחר, זה נקרא לסבול. אם עובדים מחוגה ואת נהנית ממנה, יותר מאשר לפני כן, זה אומר שאת בן אדם שסובל. כי אם הכל טוב לך, איך זה שנהנית יותר מהעוגה? אי אפשר להפס את זה. אי אפשר להפס את הכל שיכול להיות אותו דבר, כל ה... אפשר, אפשר, אני לא מצליח הכל אחד, כן? אבל רגע, רגע. אני מחכה קודם כל, בעיקרון, קודם כל תביני, לפני אפשר אי אפשר, את תמיד רצה לאי אפשר. אי אפשר ולכן תמיד תסבלי. אז זה לא מעניין, קודם כל מנסים להבין, לפני אפשר אי אפשר. בעיקרון, תאוות אכילה זה לא דווקא אוכל, תאוות אכילה, הכוונה כל דבר זה נקרא אכילה, אבל הכוונה היא כזאת, גם אם אתה רחוק מאיזה תאווה, אבל כשאתה אוכל, בדרך כלל אתה הדבקת את זה בפייסבוק על הנושא של החיים והמוות, שרבי נחמן אמר, אין אדם מת בחצי תאוותו בידו. שמישהו שהוא, גם כשמותר לו לאכול, הוא לא נהנה מהאכילה, אלא הוא נהנה מהפנימיות של האכילה, יש שני אנשים, יש אחד... אני אסביר לך, רק פשוט. יש שני בני אדם, יש אחד שהוא אומר זה טוב וזה רע, ואז הוא נהנה פה וסובל פה, שזה גרוע מאוד, הוא חושב שהוא נהנה, אבל הוא סובל. הוא אומר, תראה זה טוב לי, לא, רע לך, כי אם היה לך באמת טוב, לא היית נהנה מזה. אבל... מה הכוונה להנות מהפנימיות של האכילה? לא, אני יודע לא מנית הבעיה. אם בן אדם רע לו וטוב לו, וזה לא משנה לו, כי זה מה שהוא רוצה, אז מה הבעיה אם זה לא הבנתי? אם בן אדם רע לו וטוב לו וזה לא משנה לו, כי זה מה שהוא רוצה, זה אומר שתמיד טוב לו. כי זה מה שהוא רוצה תמיד. אוקיי, אז מה הבעיה? אבל אז אין בעיה. אוקיי. אבל זה נקרא שהוא לא נהנה מהאכילה. זה נקרא שהוא לא נהנה מהאכילה? כן, כי הוא נהנה משתי הצורות. הוא נהנה גם מהאכילה וגם הרעב. בפשיטות, אם את רעבה ואת אוכלת ואת שבעה ואת נהנית מזה, את מסכנה. כי את צריכה ליהנות גם מזה שאת רעבה וגם מזה שאת שבעה, באותו מידה. שני מנות. עכשיו תגידי, אם אני נהנה משניהם, אז למה אני אוכל? בדיוק. אל תוכלי, לא אכפת לי מה תעשי. זה שאלה אחרת, זה כמו אם הכל אצל אלוהים טוב, למה הוא עושה שינוי? זה שאלה אחרת. אבל כל זמן שבן אדם רעב והוא אוכל והוא נהנה מהאכילה יותר מזה שהוא רעב, זה אומר שיש לו תאוות אכילה. הוא נהנה מהאכילה. כל דבר, אדם שהוא חולה, הוא לוקח תרופה והוא נהיה בריא, והוא נהנה יותר להיות בריא ולהיות חולה, הוא מסכן, הוא אומלל. כל תחום, זה כל דבר, כי הוא נאחז בצורה. רגע, ומי ששובר את התאוות אכילה, מי שמצליח להבין למה... סתם דוגמה, סתם דוגמה. אבל מי ש... שובר את אהבת אכילה. מה הכוונה שובר את אהבת אכילה? ואיך שובר? הכוונה מי שמבין למה אני חולה ולמה אני רעב
מבין למה רע לו, אז הוא נהנה גם מזה שרע לו, בדיוק כמו שהוא נהנה מזה שטוב לו, כי זה רק שתי צורות שהוא רוצה אותן. אני רוצה את הצורה הזאת, ואני רוצה את הצורה הזאת. והוא נקרא בן אדם. למה אומרים שהצדיקים מחפשים דווקא את הרע? אני שמעתי באיזשהו מקום שדווקא ככל בן אדם יותר צדיק, הוא מחפש את הרע. הוא רוצה שיהיה לו. זאת אומרת, הוא מחפש את הרע כדי שכאילו לתקן את זה, או לא יודעת מה. אז מה השאלה? זו שאלה למה זה ככה. דווקא את הרע הוא רוצה. אז מה לחפש? את הטוב? הטוב גם מתקין. לא? הרע הוא יותר בולט. תן לך דוגמה, נגיד עכשיו את מדברת איתי, אוקיי? אם הייתי מסתכל רק על הטוב, לא הייתי עונה לך. הייתי אומר, זה טוב שהיא לא מבינה אותי, אני לא צריך לענות לה. אבל אני, כדי לענות לך, אני מחפש את הרע, אני אומר, לא, זה לא טוב שהיא לא מבינה, אני צריך להסביר לה. זאת אומרת, בזכות שאני מחפש את הרע, אני מסביר לך. יש אינטראקציה נוספת. לא, אבל יש תחושה אחרת, כאילו, כדי לדעת את האמת, אתה צריך להסבור. יש מין... מי אמר את זה? כאילו, זה אולי התכוונה, גם יש את התחושה הזאת, כאילו. אני עכשיו אסביר לזה. זה נכון או לא נכון, זה טיפשי. קודם כל זה לא נכון.